אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, יש קשר בין שני הנושאים. אחת השאילתות שעלתה היום הייתה שאילתה נכונה וחשובה של חבר הכנסת יריב לוין בנושא הטבות המס. הוא דיבר על תושבי חצור-הגלילית, אבל יש עוד יישובים שזה רלוונטי לגביהם. היות ואנחנו בעיצומה של עבודה, אני רוצה להסביר איך אנחנו מנסים לפתור את הסוגיה הלא פשוטה הזו. בית-המשפט העליון בשבתו כבית המשפט הגבוה לצדק החליט שהחל מחודש פברואר 2014 יוצאו מקרב היישובים שזכאים להטבות מס מספר יישובים, שזה ערד ובית-שאן ויישובים של מועצה אזורית אילות, יישובי הערבה התיכונה וחצור-הגלילית, שבזה עסקה השאילתה שלך. אז אני מודה שוב ליריב שהעלה את הנושא, היות ואני גם הייתי עסוק בזה מאוד. בסך הכל מעמד הביניים הישראלי יושב גם בפריפריה, צריך לטפל בזה. אז אני שמח להודיע, יריב, לך ולחברי הכנסת, כי ביום ראשון הקרוב אנחנו נביא הצעת מחליטים לאישור הממשלה לקביעת מתכונת חדשה למתן הטבות מס ליישובים. הצעת המחליטים תייצר למעשה מפת יישובים חדשה, שוויונית, אובייקטיבית, שהיישובים שיקללו בה ייקבעו בהתאם לפרמטרים שהם ברורים וחד משמעיים, שזה מה שהיה חסר עד היום. כי מפת היישובים הקיימת נקבעה בחלקה באופן שרירותי לגמרי, הייתה נגועה בלא מעט מקרים בחוסר שוויוניות, וזו אחת הסיבות שהביאו את בג"ץ להחליט על הוצאת מספר יישובים מתוכה. בין הקריטריונים החדשים שאנחנו נביא יהיה למשל הפיזור הדמוגרפי-גיאוגרפי, שזה ייקבע לפי האשכול הפריפריאלי של כל יישוב, לפי סיווג של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, כי רצינו גורם אובייקטיבי. לפי מצב חברתי-כלכלי ייקבע על פי האשכול הכלכלי-חברתי של היישוב, שוב לפי הלמ"ס, לפי המרחק מהגבול ולפי גודל היישוב. המטרה של מתן הטבות מס לתושבי היישובים שיקללו ברשימת היישובים הזכאים הם למשוך אוכלוסיות חזקות ליישובים שהם חלשים מבחינה כלכלית. אנחנו רוצים כמדינה להגיע למצב שאנחנו מעודדים, זה גם הצליח בעבר, אוכלוסיות חזקות להיכנס ליישובים חלשים. זה מחזק ויחזק את הפריפריה, וזה כמובן מעודד התיישבות לאורך הגבולות. המפה החדשה שאנחנו מציעים תוסיף למפת היישובים הזכאים להטבות מס כ-230 יישובים חדשים. היקף ההטבות ייקבע במסגרת דיוני תקציב הממשלה ב-2015. אז נגיע לדון בהיקף ההטבות. ובהתאם להחלטה הזאת תקודם חקיקה כוללת בכנסת במקביל לחוק התקציב. הדברים האלה מייצרים מענה גם לשאלת היישובים שהוצאו, כי אני אשמח אם בג"ץ ימצא לנכון לתת עכשיו ארכה ליישובים שהוצאו ממפת הטבות המס במסגרת הפסיקה שהזכרתי, ובהתאם לבקשה שתוגש לו, אם אכן יחליטו היישובים או מי מטעמם להגיש בקשה כזאת. אז זה פותר לנו עד 15, ותקציב 15 אנחנו ניתן את הפתרון הכולל.